سلام بكلام اخوات سطر العروس سوبر ماينكرافت سرفايفل جيم. סוף סוף אני רואה את הסקין שלי, סוף סוף אחרי הרבה זמן שלא ראיתי אותך סטיבן, מה המצב? אז אנחנו פה ב-iPixel Survival Games, וכמו שאתם יכולים לראות iPixel עושה פה שינויים. לא יש פה את הבן אדם הזה, הוא נטור מנטרנג'ר שהוא בעצם מנהל של התחרויות, ואם אני לוחץ עליו הוא אומר לי שהוא לא מוכן לדבר איתי, ולך לפה. ויש פה גם חומה שנייה שעשו בעצם, שזה רשום פה יותר, וכן מחומה ראשונה נראה לי אותו דבר, זה אותו דבר. אז אני אכנס, בוא נחפש איזשהו משחק. טוב, אז אני אחפש איזשהו משחק ואני אעזור לכם. אני התגעגעתי למפה הזאת והסקין שלי שוב לא פה. מעצבן, אני רוצה לראות את הסקין שלי, מאס המגניבה באמצע והכל, אבל לא נורא, תהיה קצת מעצבן, אבל תהיה. אנחנו מתחילים עכשיו. לקחנו בייקון, אנחנו יכולים לנצח את כולם עם בייקון הזה ובקבוק XP שתמש בו מהר. אף אחד לא הולך למפל, זה משהו חדש. אני חושב תמיד כולם פה רבו, אני תמיד זה שלקח את הצ'סט. רואים? זה צריך לעלות למפל. רואים? אז דברים מצאתי במפל. יש לי קצת בעוד בעכבר הזה. עכשיו עולה פה את העכבר הספציפי הזה כבר מלא שנים, מלא חודשים. אני זוכר אפילו את זה שצילמתי את איזשהו פרק ראשון במגה וולס עם עוד איזה שני חברים, דניאל ו... לא זוכר, נראה לי, לא זוכר כמו שני, נראה לי גם דניאל, לא יודע. אז אני זוכר ש... אמרתי לכם שקניתי את העכבר החדש, זה לפני כמה חודשים, 5 או 6 אפילו. וכן, אז זה אותו עכבר. אנחנו יכולים להרוג אותה. בוא נהרוג לו את הפרה. הפרה הזאת נראית לי כזאת, היא עשתה כיף. אני יכול לבלות אותה. אני יכול לבלות את הזה שלי. בואי לפה פרה. בואי לפה. הוא ברח. כל כך רוצה למלות את הפרה. טוב, אז אנחנו פשוט נרוץ, ונקווה שנהרוג אותו, או שניקח לו לפחות. או, יפ, תראי לי, תודה. עכשיו בוא נהרוג אותה. תודה. או, אלעד, יש לנו הרבה אוכל עכשיו. מה צבנו? ונעלם לי. ונתקע לי עכבר לקבוס. בקרוב גם אני משדר את המחשב, או שמרתי עוד חודשיים בערך. ועונת גם יש בית ספר, ואתם כל כך רוצים בית ספר, נכון? בוא נלך להרוג מישהו, משעמם סתם ללכת וכאלה. אני מלך עם שאורי קינג שלא עשו ישראלי, אני 100%. אני יודע איך לזהות ישראלים מרחוק, יש לי כזה, אני עם חוש הריח יכול לגלות אותם. או, נייס, או, כולם. על המסתונים מפחיד, כי יש עכשיו, יש כזה, כאילו שהוא משתגר, זורים אותו לכמה שניות, שהוא הופך לרוח. אני ראיתי אותו, זה מרחיץ. אולי, מה זה כל הקרפ הזה, אדוני, מה אתה לוקח את כל ה... החרף הזה. לא, אני לא יעלה לשם, לא משעמם לי כל כך. אני פשוט אחפש מישהו ויהרוג אותו. זאת המפה האהובה עליי אם אני לא טועה. כאילו כן, זאת פעם שאהבתי לשחק הרבה במיינקראפט בכללי. אני עכשיו קצת, אני לא משחק כמעט במיינקראפט בכלל.
וכן. יפ, אני רואה את השם של... או, אני... איפה הסקתי? זה אני מסק... או, תנית לפול דיס... או, כן, טיפים דאפ מאץ'. אני מקווה לנצח, שיהיה כמו בסרטון הקודם, ש... ניצחתי. גם אין לי הרבה זמן לצלם, אז אם אני לא מצלם, אני מצטער. אני תמיד הרבה זמן לצלם. וגם שכי הרבה סרטונים ולא סרטונים, כאילו, לפעמים יש גדולים, לפעמים יש פחות. עכשיו זה פחות בגלל ש... רק צריך להרוג אותו. לא, הוא צ'יטר. נייס. שיט. נייס צ'יט. תראו, תראו מה זה, הוא לומד. טוב, אז... הסרטון הזה באמת רציתי להגיד משהו ששכחתי. אני בעצם לא יכול לצלם הרבה, וגם כשאני מצלם זה לא איזה סרטונים ארוכים, אני מצטער, אני רוצה לתת סדרות חדשות, אבל בינתיים אני לא יכול, אם יש לכם סדרות להמליץ לי, תמליצו לי בתגובות, ואני מצטער שאני לא מעלה הרבה סדרות או הרבה תוך פרקים בגלל שאין לי ממש זמן. אז תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם, ויאללה ביי, יאללה ביי.